בקיצור, אז אני ראיתי בכסף מלא. באמת, זה חשוב לומר. הצגה מדליקה פרינג'ית, שבאמת כל מי מתי שהם יהיו, איפה שהם יהיו, תלכו לראות אותם, זה נקרא, זה שם נורא מצחיק, אני לא אפילו איך אומרים אותו, פף, אבל זה כתוב איזה 5 פאים. כזה. אז לא, בהצגה אומרים פף, זה מבצע פף. ואחד הכותבים, הוא בנו של חנוך לוין. הם שני כותבים שביימו גם ביחד, ירון אדלשטיין אולי, סליחה אם טעיתי בשם הבמה השני, ואהרון לוין, שגם צריך ביצים של, אני לא יודעת של איזה חיה גדולה. ככה זה צניחה ראשונה, מותק, זה חלק מהעניין. לא, אני אומר בעיקרון. בן של חנוך לוין ולכתוב תיאטרון, ירון אדלשטיין צדק, זה באמת, אהרון, אם אתה שומע אותי, קיבלת את המתנה. זה מקסים, זה מצחיק, שחקנים נהדרים. איפה זה? אני ראיתי את זה בצוותא, אני יודעת שהם מופיעים בירושלים, וזה פרינג', אז תעשו לי טובה. 1, תלכו, 2, בבקשה לא לקנות כרטיסי הנחה, ולא לבקש הזמנות. אין סיבה, זה 60 שקלים, תשקיעו בפרינג',